So, Mama, but your origin is from America, both of you? No, my husband is from Israel. But you were and born... I was born in the United States. But I also lived in Israel a little bit. ככה but מתחיל. You have the same religion, הלידה של הילד החדש. הגענו לבית חולים קלוסטרנויבורג. ליד וינה. לטובה יש כאבים חזקים מאוד ברגל. וחום מאוד גבוה, 39.5. בודקים את העניינים ובעזרת השם יהיה בסדר. איך את מרגישה? על הפנים, מה אני אגיד? לא טוב. לא כמו שהיית רוצה להרגיש. כן, בעזרת השם. איזה יופי של ציור. והנה האח שלו. אנחנו נמצאים במסדרון לבית החולים, מאוד שקט, מאוד נעים אם אפשר להגיד ככה, מאוד טוב. אשתי לבד בחדר, יש פה כזה סלון קטן שאפשר לשבת. ואשתי בחדר האחרון, שמה,